הזה. מהצד הזה שהיא תראה. בייבי. מי זאת, ג'וי? מי הבייבי? בייבי! אתה רוצה לראות את הבייבי? הנה הבייבי החדשה של ג'וי. זאת אחותך, ג'וי? זה אחותך. תגידי אחותי. בעדינות יופי, מאמי. כן. תני לה נשיקה, ג'וי, תני לה נשיקה. וואו. עכשיו לאמא נשיקה. לאמא נשיקה. נשיקה לאמא. נשיקה לאמא. ג'וי. ג'וי.